אחת הסוגיות שהחברה בישראל מתמודדת עמה בימים אלה היא סוגיית היהודי מול הדמוקרטי. יש לנושא זה היבטים שונים. אחד מהם הוא היחס בין יהדות לאוניברסליזם. לנושא זה שורשים עתיקים. כבר בתורה יש שני סיפורים. השם הוא גם אלוהי ישראל וגם מלך העולם. בתחילה הוא מוצג כבורא עולם ומלואו, הרי 11 הפרקים הראשונים בספר בראשית עוסקים באנושות כולה. אבל אחר כך האל בוחר לו שושלת אחת ומסתגר לו עם עם אחד. אך על אף הבחירה בעם אחד, האספקטים האוניברסליים לא נעלמו לגמרי. הנביאים שבספר התנ"ך שווים ומעלים אותם. מכיוון אחד עולה התפיסה שכל העמים למעשה עובדים את אלוהי ישראל. כך הנביא מלאכי אומר, כי ממזרח שמש ועד מבואו גדול שמי בגויים, כלומר בכל העמים. מכיוון שני אנו שומעים שהאל דואג לכולם. כך אומר הנביא עמוס, הלא את ישראל העליתי מארץ מצרים, ופלישתיים מכפתור, וארם מקיר. כלומר, אני דואג לכל העמים, לא רק לכם. אם כן, האם בסיס המחשבה היהודית הוא סיפור הבריאה של כל בני האדם בצלם אלוהים, או מתן תורה לקבוצה אחת ויחידה, בני יעקב, ישראל, שאלוהים הוציא ממצרים? אלו שאלות שמנסרות בחללה של המחשבה היהודית מאז ומעולם, ואף זכו לניסוחים תיאורטיים שונים. פילון האלכסנדרוני, הפילוסוף היהודי הראשון שכתב ביוונית במאה הראשונה לספירה, קבע שהתורה תואמת את חוקי הטבע, ועל כן היהדות היא אוניברסלית מעצם טבעה. הרמב"ם, שכתב ערבית במצרים של המאה ה-12, קבע שידיעת האל שהיא יסוד התורה הינה כושר אוניברסלי שיש לכל בני האדם. אך למולם היו הוגים ובעלי הלכה רבים שהדגישו דווקא את ייחודם של היהודים, את נבדלותם ואף את עליונותם. הנצרות מראשיתה ביקרה את התורה בדיוק מפני שהתורה מיועדת ליהודים בלבד, ועל כן היא הציעה במקומה דרך אמונה חדשה המכוונת לכל באי העולם. ספרות חז"ל ככלל מעדיפה את נקודת המבט האתנוצנטרית ואף המסתגרת. כך למשל התפילה שעוצבה על ידי יוצרי המשנה והתלמוד, תפילת 18, הנאמרת 3 פעמים בכל יום, אינה עוסקת בצורכי היחיד ואף לא בעולם כולו, אלא בקולקטיב היהודי, רופא חולה עמו ישראל, גואל ישראל וכו'. אלא שהקוטב השני לא נעלם, הוא שב ומופיע בהקשרים שונים וגם בתפילות שונות. כך למשל קבעו חכמים שבכל ברכה צריך לומר מלך העולם, ברוך אתה השם אלוהינו מלך העולם. ביטוי מובהק לכך נמצא בברכת מלכויות בתפילת ראש השנה. ברכה זו קשורה לתפיסה שראש השנה הוא יום המלכת האל. בברכה זו מצוטטים עוד ועוד פסוקים על כך שהשם הוא מלך על כל הארץ. והנה סיומה של הברכה. אלוהינו ואלוהי אבותינו מלוך על כל העולם כולו בכבודך. וינשא על כל הארץ בעיקריך. והופע בהדר גאון עוזך על כל יושבי תבל ארצך. וכו' וכו'. אם כן התפילה שנוצרה על ידי חז"ל מתמקדת בפן הלאומי, הפרטיקולרי. אבל ההיבט האחר, האוניברסלי, לא הודחק לחלוטין. ובאמת אי אפשר להדחיקו, שהרי הוא קבוע ועומד מבראשית. מאז סיפור בריאת העולם בפתיחת התורה. על כן הברכה שעומדת במוקד תפילת ראש השנה מזכירה לנו שבבסיס המונותאיזם עומדת אחדות המין האנושי. אפשר להמשיך ולספר על הטלטלה הזו בין שני הכתבים ולהביא עוד ועוד דוגמאות. אבל דיון שכזה, של דוגמאות לכאן ולכאן מטעה. כי מסורת אינה פועלת בעצמה, ואף לא מדברת בעצמה. האחריות היא תמיד על מי שפועלים בשמה היום, שבוחרים את מה להדגיש. כל פעולה בשם המסורת היא סלקטיבית. כל פעולה כזו היא בחירה. היא תמיד נעשית מתוך ההווה ובשמו. על כן אף פעם אל לנו לקבל את הטענה מה לעשות, זו המסורת. המסורת מורכבת, ועלינו לבחור. האחריות היא עלינו.